אוי ואבוי, קרא מנהל והאיש בכובע הצהוב נכנסו לחדר בריצה. ג'ורד ניסה לסגור את הדלת אחריה, אך הכלבלבים היו מהירים מדי. הוא פתח את הדלת, אבל לפני שג'ורד הצליח אפילו להגיע לכלבלב... תחנות נוגדים, כאן סייר נוגדים. סייר נוגדים, רבש"ץ נוגדים. אמיר קיבל. איילת, אני הולך לטיול. אני אוהד, אני רבש"ץ של היישוב. אז מה קורה פה הערב? טוב, הערב אנחנו בעצם מדמים חדירת מחבלים ליישוב. כיתת כוננות לאיפה להגיע? חברות בכיתת כוננות זה לא דבר מובן מאליו. ברגע שמוכרז אירוע חירום ביישוב, כולם נכנסים, נועלים את הבתים, רודים תריסים. החבר'ה האלה תופסים את הנשק ויוצאים לחוצה. דבר שהוא לא הגיוני על פניו. הם עושים את זה בשביל לשמור פה על החיים של הילדים, של התושבים, ובהתנדבות מלאה. חבר'ה מסתובבים עם מירסים כל היום, כל הלילה, שבתות, חגים, ביום כיפור. מחויבים לזמינות 24 שעות, בשביל לתת פה מענה מהיר לכל אירוע חירום. אנחנו יודעים לעשות את זה טוב, להשאיר את המשפחה לבד מאחורה, זה החלק הקשה בתפקיד. בסך הכל כל החבר'ה שגרים ביישוב ברמה מאוד גבוהה, יודעים לשמור על כשירות, ונקווה שרק נתאמן. מה קורה שם? יש יריות מתוך המבנה, אין פה אף אחד, כנראה הוא באזור, כנראה הוא מסביב. הכנסת הירוק תואר, כוח שלי עכשיו יצא בשירות מזימתה. שני מחבלים בתוך הבית, כרגע לא זיהינו נפגעים מכוחותיהם. יכול להיות, אנחנו לא יודעים שיש עוד אויב בתוך היישוב, אנחנו כרגע מבודדים את הרחוב הזה ויוצאים לסריקה, בסדר? אני אמיר. אתה איתי? לא, טוב, בסדר, אני אסיים פה. ישוע, תפתחו עד הפינה, לא לחצות! תסביר על הגימל וסנגור ונוגעים. לאט, לא שומעים, בטח השמאל. עוד אחד לאט. סיפור, בטח להמשך. תקשיב, תקשיב. קלו! מבחינת תפקוד הכוחות היה סך הכל בסדר גמור, כולם הגיעו די מהר, חברנו לכוחות הצבא שהגיעו. וברגע שאני קורא במירס והחבר'ה האלה עונים לי, אז תחושה טובה, אני יודע שלא לבד. לא סיפור גדול להיות חבר בכיתת כוננות, אם יש מישהו שמתאים ורוצה, אז נשמח לקבל. 24 שעות, 7 ימים, שבוע, כל השנה. תרגיל.